גל, למה הדלת פתוחה? אין דברים כאלה. מה פתוח? מי פה? לא יודע. למה הבית פתוח, קודם כל? מה הולך פה? מה זה? עוד דפק, אחי. אנחנו מגיעים לווילה, והווילה ריקה. מה זה? סטלבט? מה? כן? לא. נראה לי מישהו פרץ לבית. מה? לא, באמת. מה זה? לא, נו, באמת. סטלבט. אני לא מאמין, אחי. מה? לא, מסתלבט אחי, נשבט. בוא נה, הכל ריק פה. אין סלון, המקרה ריק. כל הוציאו החוצה, ריקנו את כל הבית. בוא, נבדק שיהיה לנו את זה בחדרים. שר, בואי תראה. שר, לא מתיחה? באמת? מה קורה שם? תגיד לי, אתה. מישהו מסתלבט? זה מתיחה? אחי, אין לי כלום בחדר. זה מתיחה? אין לי כלום בחדר. מתיחה, זאת אומרת. אוקיי, זאת בדיחה, אתה יודע, זה גם בית של ולוגרים, אתה אומר, טוב, מי מותח אותנו? אין לך, כאילו, המחשבה הראשונה שעוברת איתך בראש, זה לא מצחיק, חבר'ה, צאו, אבל אתה מבין שזה כאילו באמת, ואז פתאום נכנסת פאניקה. אחי, שנייה, תקשיב, יש שלוש אופציות, שלוש אופציות. הבנו שזה איזשהו קטע שיוני מנסה לעשות לנו, לגרום לנו להתחרט על ההחלטה שקיבלנו. קשה לו, הוא עושה קטע, אחי. כי הוא עושה קטע, אחי. למה? אחי, שיקח את הסדין שלו, או שיקח מה שהוא רוצה. אחי, מה נסגר? כאילו, איך אתה מז? אני לא רוצה להגזים, אבל מדובר פה בחיים של אנשים. יש דברים שלא עושים. אפשר לדבר על זה. שיקח מה שהוא רוצה, למה להתחנן אליו עכשיו? איך נעביר את הימים? נסתדר, כאילו, לא יודע אם אני עצבני, מאוכזב, מבואס. הראש מתחיל לחשוב על 200. מה עושים הלאה? אם צריך עכשיו למצוא וילה חדשה, אז איך נייצר תוכן? מה עשיתי? יו, גם הספסלים שבחוץ לא פה. ראה, זרקו את כל התמונות. מה זה השטויות האלה? מה הם עשו? מי עשה את זה? מה זה? תראה את הגיטרה שלך, יגנו. מה את... לא, אני בלם, תראי את כל הדברים שלי, את המחזר. סלבט. תראי. אחי, מה זה הדברים האלה? שר, מה? זה לא מצחיק אותי, אחי. לידור. זה כנראה יוני. בטח שזה יוני, אחי. בטח שזה יוני, תתקשר אליו. מה זה יוני? מה קשר יוני? מה זה שטויות האלה? הוא עצבני, הוא כמו... כן. מה זה עצבני? מה, הוא אקסיט? מה זה עצבני, אחי?